אני חושבת שבמקרה הזה לא צריך לכבד את פסיקת בגץ. אני חושבת שמה שקורה כאן זה הרבה מעבר למערכת שיפוטית. מבינה שאת מובילה כאן לאנרכיה. בעצם את אומרת, איש הישר בעיניו יעשה. ואם בית המשפט, אנחנו לא נציית לבית המשפט. ואם בית המשפט ייקח ואיתו לעצמו את הזכות לפסול חוקי יסוד, הוא זה שמוביל את המדינה לאנרכיה. הוא זה שרומס את הדמוקרטיה בצורה בלתי נתפסת. הוא זה שאומר שלריבון ולכנסת ולמחוקק מורן אין רשות ואין שום סי במדינת ישראל. יש פה רוב דמוקרטי שנבחר בצורה דמוקרטית, בתוך מדינה דמוקרטית, ומגיע מיעוט לא דמוקרטי בעליל ורוצה לפסול את הדמוקרטיה. אז את יודעת מה? בוא נשאל את זה פשוט. את תכבדי את פסיקת בגץ?